שלום, אני מור רובינשטיין, אני עובדת בארגון בינלאומי שקוראים לו Open Knowledge International, ארגון שמקדם מידע פתוח בממשלות וגם בארגונים ברחבי העולם. לפני כן הייתי רכזת הקהילה של הסנה לידע ציבורי, ששמעתי שלמדתם עליה קצת, ובין לבין אני עושה קצת מחקר למכון לחקר האינטרנט באוקספורד, שמסתכל על הקשר שבין ממשלה, מידע ואינטרנט. הגעתי לסדנה אחרי המחאה החברתית, כמו הרבה מאוד סטודנטים, גם אני לקחתי בחלק, ואז הבנתי שאני לא יודעת מה קרה אחרי המחאה החברתית. יצא איזה דוח כזה גדול, ואף אחד לא יודע מה הלך בו. אז החלטתי להשתמש בכישורים שלי, כי אני יודעת להשתמש מאוד טוב באקסל, ואני יודעת לנתח מידע, ולראות מה אפשר לעשות. מזל שחברים שלי סיפרו לי על הסדנה לידע ציבורי, ואמרו שמחפשים שם מישהו. במקרה, הם מחפשים גם מישהו שיוכל לעזור להם למצוא מידע על מה קרה בדוח טרכטנברג. וככה התגלגלתי למקום הזה שאתם רואים מאחוריי. ולנסות ולמצוא מידע על מה קורה דוח טרכטנברג הוא נורא מעניין, בעיקר כי גם הממשלה עצמה לא תמיד מצליחה למצוא אותו, גם כשהיא מחפשת מאוד מאוד לעומק. אז השקנו את האתר, היו לו הרבה מאוד משתמשים שהגיעו לבדוק אותו, אבל להבין מה קרה לאורך השנים היה לנו קצת יותר בעיה, כי המידע הזה לא נמצא. וככה בעצם הבנו שצריכים לעשות הרבה יותר עבודה. העבודה הזו שאנחנו מדברים עליה קוראים לה טכנולוגיה אזרחית. המשמעות של טכנולוגיה אזרחית היא שאזרחים יכולים לקחת בעיה ולנסות לפתור אותה בכל מיני דרכים. אז בסדנה, לדוגמה, יש לנו את התקציב הפתוח, אפליקציה שמנסה להבין לאן הלך התקציב. א', כדי שנראה שהממשלה עובדת יותר טוב, אבל גם לפעמים כדי למצוא מה הממשלה הבטיחה, מה היא באמת עושה, ולנטר אותה כדי שיהיה לנו הרבה יותר טוב לכולם, מכל קצוות הקשת הפוליטית. אבל בואו ניקח משהו שהוא קצת פחות פוליטי, בואו ניקח את הסביבה ליד הבית שלכם. בבריטניה הקימו אפליקציה שנקראת Fix My Street. Fix My Street, המטרה שלה פשוטה. כל פעם שיש איזו תקלה ברחוב, אתה בתור משתמש יכול לצלם אותה, להעלות אותה, והעירייה מקבלת התראה ויכולה ולבוא לתקן. ואם העירייה לא תקנה, לפחות האזרחים יודעים שהתקלה קיימת, ואז הם לא צריכים, נגיד, להתקע בבור, נכון? האפליקציה הייתה כל כך נהדרת, שעיריות רבות ברחבי בריטניה החליטו לאמץ אותה בעצמה ולעשות אותה. לא רק זה שעיריות ברחבי בריטניה החליטו לעשות את זה, עיריות במקומות אחרים, כמו צ'ילה, או אורוגוואי, או אפילו הונגריה, ואפילו עכשיו חושבים על זה בדרום אפריקה, החליטו שגם הם רוצות לעשות. בישראל, לעומת זאת, האפליקציה הזו עדיין לא הגיעה. אז אתם עכשיו, שאתם יודעים מה זה טכנולוגיה אזרחית, יכולים לבוא לסדנה לכאן, או לעשות זה בעצמכם, ולנסות לגרום לעיריות להשתמש באפליקציה הזו. זה הכוח שעכשיו נמצא בידיים שלכם, וזה למה אנחנו רוצים שתדעו מה זה טכנולוגיה אזרחית. ומה זה מידע פתוח? כי בסוף היום זה נותן לכם את החופש להחליט ולעשות, ובסוף היום לממשלות לעבוד יותר טוב, וגם לעבוד בשיתוף פעולה איתכם, ולא רק בשבילכם. ביחד, אולי נצליח לעשות איזה שינוי, מתישהו בזמן הרחוק, וזה יגיע.